הרמב״ם בהלכות תשובה, פרק שבי, הלכה ג' אמר שחיוב התשובה הוא לא רק מעבירות של מעשה, כגון זנות וגזל וגניבה, כשם שצריך אדם לשוב מאלו צריך לחשוב גם מדעות רעות, מן הכעס, מן האיבה, מן הקנאה מן התחרות, מן העיתול, מן רדיפת הממון והכבוד ומן רדיפת המאכלות וכיוצא בהם, מן הכל צריך לדור בתשובה. ואלו עוונות קשים מאותם שיש בהם מעשה שבזמן שאדם נשקע ואלו קשה הוא לפרוש. וכן הוא אומר יעזוב רשע דרכו וישאב את מחשבותיו. ראינו בדבריו חידוש גדול שלא רבים חושבים ככה, טועים כמו שאומר הרמב״ם וחושבים שתשובה זה רק ממעשים אבל אומר הרמב״ם לא, לא רק ממעשים אלא גם מתכונות אופי רעות ממחשבות, ממידות וכדומה. פרק רביעי מהלכות תשובה הרמב״ם מפרט 24 דברים מעכבים את התשובה והמקור לזה הוא דברי הריף בפרק יום הכיפורים ומשם לקח את זה הרמב״ם כמו שכתבו כאן המפרשים 24 דברים מעכבים את התשובה והוא מחלק את זה לקבוצות את 24 דברים זאת אומרת יש מושג שנקרא מעכב את התשובה. אדם רוצה לחזור בתשובה אבל יש משהו, איזה מקל תקוע לו בגלגלים נקרא מעכב. לא הולך. לא הולך. אני משוכנע שאתם מכירים אנשים כאלה שניסו פעם, פעמיים, שלוש לחזור בתשובה אני מכיר לא אחת ולא שניים ולא הלך להם למה? ובכן אתם נתקלתם בזה באופניים ברכב אתה לוחץ על הדוושה זה לא נוסע משהו תקוע גם כאן אותו דבר והרמב״ם מפרק קבוצות קבוצות אנחנו ניגע עכשיו בקבוצה האחרונה שהיא מקבילה לדברים שבפרק שביעי מתוך 24 כותב הרמב״ם בפרק רביעי הלכה ה' ומהם חמישה דברים העושה אותם יימשך אחריהם תמיד והם קשים לפרוש מהם. כשרמב״ם דיבר כאן דברים המעכבים את התשובה צריך לדעת שכל אחד הוא ברמת קושי אחרת ברמת עיכוב אחרת כשלמעשה אין דבר שמונע תשובה באופן אבסולוטי אבל זה אומר שצריכים להיאבק קשה מאוד, קשה מאוד ולכן לא כל אחד מצליח כדי להגיע לתשובה. זאת אומרת קודם כל הנקודה היסודית חושבים שלחזור בתשובה כל אחד יכול ולמה הוא לא חזר, למה היא לא חזרה, למה הם לא חזרו, לא רוצים זה <laughs> נכון זה לא נכון. לא כל אחד הקדוש ברוך הוא רוצה שיחזור. הקדוש ברוך הוא רוצה שכלם יחזרו, שלא תהיה טעות, שובו אליי. אבל האדם הניח בדרכו מכשולים. הוא שם לעצמו מה שנקרא מקלות ברגבלים. וזה לא הולך. זה מה שהוא פירט כאן 24 דברים. כל אחד מסוג אחר. פילק את זה למחלקות. מהם חמישה דברים העושה אותם יימשך אחריהם תמיד והם קשים לפרוש ממנו לפיכך צריך אדם להיזהר מעין שמא ידבק בהם זאת אומרת אדם מנסה לחזור בתשובה והוא רואה את זה קשה הנה הוא חזר, היא חזרה, הם חזרו והוא נשאר תקוע הוא צריך לבדוק כמו אדם שנוסע בכביש כל הרכבים נוסעים נוסעים ורק הוא בקושי סוחב בקושי צוחקים. למה זה עלייה? גם שאר הרכבים נוסעים בעלייה והם נוסעים מהר. משהו קרה אצלו, לא. בגלגלים, במנוע, באיזשהו מקום. הוא יעצור, הוא יבדוק, הוא ילך למוסך וכן הלאה. הם קשים לפרוש מהם. לפיכך צריך אדם לזהר שמא ידבק בהם. והם כולם דעות רעות אדמות. זאת אומרת, הסיבה שהוא לא מצליח, יש לו בפנים משהו. דעות, בלשונו של הרמב״ם, מידות. יש לו תכונות שהן בולמות אותו. הן בולמות אותו. כמה שהנפש של האדם יותר טהורה, נפש, פירושו יש לו מידות טובות, כותב רבנו חיים ויטל, זכותו יגן עלינו, בתחילת שערי קדושה. מי שיש לו מידות טובות בנקה לחזור בשבילה, דיאנוזה ברורה. מי שאין לו מידות טובות קשה לו מאוד ואפילו אם תראה אותו הוא כותב. הוא שומע, תורה מצוות זה הכל חיצוני זה לא פנימי. זה קשה לו מאוד כי זה הכל חיצוני. כי לא יכול להיות שיש לאדם מידות רעות וגם עובד השם. ככה הוא כותב בצורה נחרציה ולכן כמו שכתבו קדמונים, אליעזר בדק את רבקה רק במידות ולא באמונות, אלא לראות אם יש לה מידות טובות. כי אם יש לה מידות טובות, אברהם אבינו יגיד לה יש אלוקים אחד, יסביר לה את הקבל. אין לה עיקשות ולא עקשנות ולא כל מיני תכונות אחרות שהן בולמות את האדם, זה מה שהרמב״ם מסביר כאן. הן כולן דעות רעות עד מאוד, ואלוהים. רכילות, דוגמה. יש אדם, בטבע שלו הוא רכיל. אני בטוח שאתם מכירים הרבה כאלה אנשים, הרבה. ועוד יותר נשים. שזה הענאה. הענאה שלהם זה לספר כאילו, זה לשון הרע. אתה רואה את זה על הפנים שלהם. מתי שהם שומעים איזה לשון הרע, הם קורנים. ומתי שהם מצליחים להעביר את זה הלאה, תספר לשון הרע, הם בכלל בשמחה עצומה. כלומר, דיברנו על תכונות נרכשות, וזה יכול להיות. והחפץ חיים מביא מדרש. כתוב שהחיות הן כולן באות אצל הנחש ושואלות אותו, למה אתה טורף בעלי חיים? למה? הרי כל מה שאתה אוכל זה עפר. עפר תאכל כל ימי חייך. כל מה שאתה אוכל אתה מרגיש בפה טעם של עפר, זה הקללה. אז למה אתה הולך להרוג חיות? תאכל כל מיני נבלות. אם אתם לא יודעים, נחש אוכל רק חי. אם יש חיה מתה הוא לא נוגע בה. לא נוגע בה. כל נחש בגודל שלו. נחשים הרגילים אוכלים עכברים. נחשים יותר גדולים פיתונים אוכלים ארנבות וכדומה. חיי גדולות אבל רק חי למה? אה? עונה להם הנחש ומה יתרון לבעל הלשון? אדם שמדבר לשון הרע מה יוצא לו מזה? ושאל החפץ חיים איך זה מתקשר אחד עם השני <laughs> שאלו אותך אתה לא נהנה מכלום הכל הפך, אז תאכל עפר תאכל נבלות זה לא מעניין לרוק מה, מה הוא גונה? מה היתרון לבעל הלשון? ואדם שמדבר לשון הרע מה עשה לו בזה? איזה תשובה? אלא ביהר החפץ חיים כך אנחנו מבינים שיש לאדם הנאה יש לו לא אינסטינקטים אחד אוכל, אחד מתוק, אחד אוכל תאוות אחרות, כל חלק בגוף יש מערכת עצבים שאם אתה מספק אותה היא גורמת לו הנאה איפה? במרקד, במוח, זה לא, ב... זה לא בגוף, זה לא בעבר, שלא תילחם טעות כל הנאות שיש לאדם זה במוח, זה לא בעברים ועשו את זה ניסוי, זה ניסוי מאוד קל פותחים את המוח של בן אדם, בניתוח, פותחים. נפתח ככה, גולגולת. היום יש לנו כבר מיפוי, מיפוי מלא של המוח. אתה לוקח אלקטרודה, זה חוט דקיק דקיק עם זרם חלש, נוגע לבן אדם במקום מסוים במוח, וכאן יש עוד תופעה מאוד מעניינת. כל ניתוח צריכים להרדים את הבן אדם, פיתוח לב, פיתוח ריאות, פיתוח רגל, להרדים. חוץ מהמוח. זה לא כואב. העבר היחיד שלא כואב, שחותכים אותו זה המוח. אם חותכים המוח הוא לא מרגיש. הוא מרגיש את כולם אבל את עצמו לא. בקיצור, נגידים לבן אדם במקום מסוים, עכשיו הוא אומר איזה גלידה טובה, או איזה משהו, חלום. גלום גלידה, שום גלום, משחקים בחדר המנתוחים. מזיזים שתי מילימטר בצד, הוא אומר איזה שתי... כי כל הנאות זה רק זרם חשמלי שעובר ממקום מסוים בגוף אל מקום מסוים במוח אז המוח נותן את הפרשנות זה סטייק, זה עוגה וכך כל ההנאות האחרות שקיימות ככה שהכל זה דמיון, גירוי אני נחזור לעניין אז מילא אנחנו בוודאים בן אדם הוא נהנה, גם חיה נהנית אני מבין. אבל שואל, מה יתרון לבעל הלשון? איזה ענאה יש לבעל הלשון הרע? זה לא ענאה לו בלשון, לא בידיים, בשום מקום אחר בגוף. אבל עובדה שהוא נהנה, אף אחד לא הכחיש את זה. כולם רואים ויודעים. אלא אומר הנחש, בן אדם מתרגל. קוראים לזה אינסטינקט נרכש. אינסטינקט נרכש. מה אני מתכוון, שתבין אני לא מדבר. נגיד אדם נותנים לו פעם ראשונה סיגריה, הוא לא נהנה, הוא מתרגל. אדם שותה פעם ראשונה אלכוהול, אז הוא מסקי חריף, זה שורף לו את הלשון, הוא לא נהנה, אבל הוא מתרגל ונהיה אלכוהוליסט. הוא על כל הסמים. כלומר זאת הנאה נרכשת. אומר בעל הלשון, הלשון הרע, התרגלתי, התרגלתי. בהתחלה באמת אין שום ענה, הוא גנב והוא רצח, היא עשתה ככה, הם ככה, כל הלכלוכים וכל הארכילויות, אדם מתרגל, הוא מקבל ענה, ועוד איזה איז ענה, הוא עוד איז ענה. אנשים יושבים, בשביל מה הם את כל הבית קפה מה אנשים יושבים בבית קפה מדברים? מה הם מדברים שם? דברי חוכמה? לא. לא דברי תורה, דברי חוכמה, לא. רכילות, רק רכילות לשון הרע זה מה שאתה מדבר והם נהנים, הוא חי בשלם הרבה כסף אומר הנכס כמו שהבעל הלשון הרע התרגל לקבל הנאה פיקטיבית הנאה החושנית היא לא פיקטיבית הראיתי לכם שהיא פיקטיבית כי למעשה במוח אבל בואו נהיה אנשים פשוטים יותר הנאה מציאותית אבל הדיבורים האלה זה סופר אפקטיבי, אבל התרגלת. אז ככה גם אני. אומר הנחש, אני התרגלתי ליהנות מלהרוג. מה שקוראים היום סדיסט. מה <laughs> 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 אתם רוצים לאכול נבלות? עזבו אותי, תלכו לא אותם אתם. אני נהנה מהעצם לרצוע חדשה. לרצוע חיות. ואדם יכול לרכוש שנה עוד כאלה. וזה אומר להם הנחה שעובדה שאתם נהנים מלשון הרע וחילוד וכל הדברים, איך? זה הוא כותב כאן הרב. אלו אלוהים, חמישה דברים העושה אותם יימשך אחריהם תמיד והם קשים לפרוש, הבנתם? אנחנו חושבים שקוראים לזה בשפה המודרנית התמכרות יש התמכרות לסמים, התמכרות לאלכוהול, לכל מיני, לקלפים, זה הכל התמכרויות, תדעו לכם. אומר הרמב״ם, גם רכילות זאת התמכרות. האדם מתרגל, מתרגל. כולם דעות רעות הם, רכילות, לשון הרע, נדבק בהם, הוא נמשך, הוא לא יכול להתנתק מזה. הוא לא יכול להתנתק. וזה גדל שבעתיים עכשיו בעשרים שלושים שנה האחרונות בא באדם של לשון הרע צריך <laughs> ללכת לאיזה מקום בית קפה לרחוב על לאיפה, היום מספיק יש לו את הטלפון בלכתך בדרך בשור בך בקומך יכול לדבר לשון הרע עם כל העולם על כל העולם והיא הקוטב הדרומי עד הקוטב הצפוני לא צרתי לך לא צריך לצאת להתחתף בגשם, לא צריך לצאת לבית קפה, אלא הכל. ואתם רואים את זה. אנשים יושבים כל הזמן, שעות, כל הנסיעה באוטובוס, כל הרחוב, כל הלכה, מה מדברים? תחשבו לרגע, מה יש להם לדבר כל הזמן? מה? כמה עלי פטרוזיליה? מה יש להם לדבר? זה לשון הרע, חילוט. ואתה מסתכל על הפנים שלהם, אתה רואה שיש להם מנה גדולה. אז שוב, העננה הזאת של אלכוהול או דברים אחרים אני מצליח איכשהו להבין את זה, זו צורה מסוימת של במערכת העצבים של בן אדם שלא ניכנס לפרט אותה אבל מה זה? אומר הרמב״ם בוא אני אסביר לך זה נהיה חלק ממנו אגרע בייר את זה בפירושו למשלי איך בכל אופן זה עובד אבל כאן הרמב״ם נותן דוגמאות מהם חמישה דברים אצל הרמב״ם הכל ממוספר, הכל מסווג רכילות, אחת שונה רע, שתיים בעל חימה, כעס, שלוש בעל מחשבה רע, ארבע מתחבר לרשע, חמש מפני שהוא למד דברים עם מעשיו ונושים לבו אם כן הרמב״ם בסיווג הזה בפירוט של 24 דברים הוא מנה כאן חמישה דברים מה ההסבר זה באמת דבר שצריך הרבה הבנה ואם תשאלו את הפסיכולוגים או ציולוגים לא משנה אין להם הסבר אני קראתי, חיפשתי, בדקתי אין להם שום הסבר אמיתי איזה הנה יש לאדם אל השום הרע וכדומה הגר"א במשנה מסביר את זה כל פעולה שאדם עושה היא יוצרת אפקט רוחני, אפקט רוחני. האדם הוא ישות רוחנית והוא מייצר גלים, הוא מייצר תדרים, הוא מייצר מציאות רוחנית. עכשיו כל המציאויות מתחלקות לשני חלקים, פוזיטיב ונגטיב, טוב ורע, אין, אין שלישי, אין ניטרלי, אין אמצעי. זה מתחלק טוב זה רצון השם רע, הפר רצון השם. כמו שמשה ידע אומר, נותן לו את הטוב והטרה, אתה החיים ואתה מת, בחרת. כולכם מכירים ודאי את המאמר שמופיע בתחילת פרק רביעי, פרקי אבות. בן עזי אומר, אבירץ למצווה קלה, בורח מן עבירה, שמצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה, שכר מצווה מצווה, שכר עבירה עבירה. כולכם ודאי מכירים. אבל מה ההבנה בזה? בבוש, מצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה. אם אדם עשה מצווה אחת, היא תביא אותו לעשות מצווה שנייה. יותר טובה, יותר מעולה. אם אדם עושה עבירה אחת, זה יביא אותו לעשות עוד עבירה. יותר גרועה, יותר קשה. איזה חוקיות יש כאן? איך זה נולד? אומר הגרא ככה כמו באוכל כולכם מכירים את הפתגם התיאבון בא עם האכילה אם אדם אוכל דבר טעים אומר למלצר תביא עוד אחד כשאתה איזה משקה טעים אומר למלצר תביא עוד אחד זה נקרא תיאבון בא עם האכילה יוצר דינמיקה אומר הגרא דבר כזה כשאדם עושה מעשה טוב של מצווה הוא יוצר בנפש שלו כוח מסוים הכוח הזה רוצה עוד תשימו לטוב, לאנלוגיה להתמכרות מה זה התמכרות לשכרות למשל? באדם שמתרגל אז הוא שותה בקבוק הוא רוצה עוד אחד עד שהוא כבר לגמרי מאבד את ההכרה. שלא לדבר על סמים, שכולכם מכירים את זה, קוראים לזה סף הגירוי, עולה. בהתחלה סם קל, סמק... יותר חמור, יותר חמור, כי הוא כבר התרגל, אין לו, אין לו הנאות עכשיו מסם קל. כדי לקבל הנאה הוא חייב לעלות דרגה. ואנחנו יודעים היום, הוא יוצר בתוך הגוף מערכת מסוימת של גירוי של הנאה. אומר הגרז זה אותו לא דבר ברוחניות. בנפש של האדם יש כוחות מסוימים מתי שאתה מזין אותם בדבר טוב במצווה מכל סוג שלו בין למקום בין לחברו הנפש רוצה לעשות אותו מעשה אותה מצווה חסד זה חסד עבודה זה עבודה תורה זה תורה אותו מעשה אבל בעוצמה גדלה והולכת רק ככה התקבל הנאה ולהפך אם אדם עושה מעשה רע הוא יוצר בתוך הנפש שלו מין כוח מסוים שהוא רוצה עוד ומתי שהוא מקבל את העוד רע הוא נהנה שלמה אומר במשלי לא ישנו עד אם יראו אומר הגרש מצב שבין אדם הוא לא יכול לשון כולכם מכירים את זה יש אנשים שהם אני ראיתי 12 בלילה הוא צריך לחפש איזה חנות סיגריות בכל העיר, הוא עושה יד הקצה, הוא עכשיו מת על הסיגריה שלא לדבר על דברים יותר גרועים שנותנים הון תועפות לקנות את כל הדברים הסמים הקשים, הוא חייב. אומר הגרא, דיור הפסוק במשלה, לא ישנו עדים אם בן אדם שיש לו את צערה הוא היום עוד לא עשה את המנה שלו מה שנקרא בשפה הוא עוד לא הרביץ לאף אחד, לא קלל לאף אחד, לא הרג בן אדם, לא אוכלס מכות, הוא לא יכול לישון, הוא רעב. עד שהוא ילך יעשה מה רע הרע אכל רע, שקט, סביר, אפשר לישון. ככה הרג גרגותם יש לי. לא ישנו עדים ירעו. הוא עכשיו צריך לעשות איזה סקנדל, איזה מכות, איזה קללות, איזה מהומה, אחר כך הוא חוזר רילאקס, זהו, זה התאונות שלו. ולהפך, הצלת צדיקים אותו דבר. את זה התורה מספרת. אברהם אבינו, בא אדם זקן, 99, יחום היום, יום שלישי למילתו, רק אני יכול לרחם עליו, מוציא חמה מן הרתיקה, לא היה בהיסטוריה כזה יום חם. בסדר, תשב באוהל, תנוח עם המים. הוא לא יכול. הוא יוצא החוצה. הוא מחפש. ואיתו רואה מרחוק, וירת נקרתם. ובאדם זקן כן גם ככה קשה לרוץ. ויום כחוהם בכלל. ואם הוא ביום שלישי מילתו, בקושי מזיז את הרגליים. לא. הוא רץ אולי תעשו לי טובה? תבואו. Yeah. טוב, לא. ביי. יש לאברהם הרבה עבדים. אדם עשיר מאוד. צריך לתת תורה, תארגנו להם איזה סעודת מלכים. לא. אלא בקר קרה צווארם, אל שרה, לא שאוגות. למה? שאלו בו, היה מוסר. האקדמי ברוך הוא צריכה מהממין את התוכנית שלא יבואו אורחים כל היום. אז למה האקדמי ברוך הוא בסוף עושה את ההפך? לוקח מלאכים, מתחפשים לאנשים, ובאים כמו איזה ערבים לאברהם, שהוא יעשה להם סעודת מלאכים, למה? הקדוש ברוך הוא לא מתחרט, אפילו בלהב אמר, הקדוש ברוך הוא לא מתנחם כמו בן אדם. דיוק הוא בעלי מוסר, הקדוש ברוך הוא ראה שהצער של אברהם, שהיום הוא לא עשה הכנסת אורחים, הוא יהיה יותר גרוע מהצער שלו לרוץ בחום, בחמסין הזה, עם יום שלישי למילתו לעשות אורחים. אז היות שהוא ריחם עליו, אז הוא חיפש כמה מלאכים שהתחפשו לבני אדם. אני צריך, למה הוא הצטער? נו תגידו לי אנחנו לא עשינו היום שום הכנסת אורחים אנחנו לא מצטערים צעד אורחים אוכלים לא? למה לא אברהם צריך לצאת? רוני רחמן נא פטרי יצא בחוט אף אחד לא קרא לו אחד לא. קרא. עכשיו לפי דברי הגרעת תבינו אצל אברהם בנפש הייתה משאבה משאבה אדירה היא לא אכלה היום היא מיונקת, היא מחפשת משהו לינוק. מה הכנסת אורחים? כי המידע של אברהם זרחסית, היא נכנסת אברהם אז כל מה שהוא לא עשה היום איזה מעשה חצי, איך הוא יכול לשבת? להבדיל, כמו אותו מסומם שלא קיבל את המנה, הוא לא יכול לשבת, הוא ירוץ, הוא ישתולל, הוא יגנוב, הוא ירצח, הוא יעשה משהו. צריך את המנה שלו. זה לעומת זה עשה אותם האלוקים. מהטומאה אפשר להבין על הקדושה. וגשמו על הרוחניות. זה מה שאומר בן עזאי פרקי אבות מצווה גוררת מצווה היא יוצרת דינמיקה מצווה קטנה יותר גדולה ויותר... ולהפך המשוב החוזר של עבירה עבירה גוררת עבירה ולמה הסביר הגרא במשלי כי עכשיו הבן אדם בפנים במצוקה הוא צריך אוכל כמו שהגוף צריך אוכל, הסביר רבינו חיים ויטל בתחילת שערי קדושה, הנשמה גם צריכה אוכל. גוף שהוא בנוי מחומר, עפר אתה ולעפר אתה שוב, הוא צריך עפר. עגבניות, בשר, לחם, זה הכל פרודוקציה של העפר. הנשמה היא רוחנית, היא צריכה מצוות. או להפך, עבירות. היא רוחנית. היא צריכה או רוחני שלילי או רוחני חיובי כי שהשלילי הרוחני יביא בסוף קטסטרופה זה נושא בפני עצמו לכן משהו רבי יותר לפי את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרב כל סיפוק אותם צרכים רוחניים שליליים בסוף מביא את הבן אדם לקיר המוות מה שקוראים לזה התמוטטות והתרסקות מוחלטת וזה נושא בפני עצמו אם כן נסביר כאן הרמב״ם חמישה דברים העושה אותם יימשך איריהם תמיד והם קשים לפרוש מהם לכן זה מעכב את התשובה לפיכך צריך אדם להיזהר מהם שמדבק בהם והם כולם דעות רעות עד מאוד אלו הם רכילות לשון הרע וזה האבסורד שאני מראה לכם איזה היגיון אנחנו מצליחים להבין האדם עושה איזה דבר שתייה אכילה ולכן בכל עבירה זה כך. למה בן אדם אחרי הרכילות כי זאת עבירה? לא כי זה מעניין אותו מה הוא עשה והיא עשתה, לא, מה לו, אלא מאחר והקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, כמו שהוא ברא סוס וחמור וכוכבים ואני יודע מה, הוא ברא כוחות רוחנים שליליים וחיוביים אז כשבן אדם מדבר על שון הרע או חילוט, הוא יוצר כרגע דינמו, הוא דינמו. דינמו זה מכשיר שיוצר אנרגיות. הוא יוצר דינמו. יוצר אנרגיה. והאנרגיה הזאת היא שלילית. והשלילה הזאת היא הופכת לעני שלו. אני הצלחתי לרדת קצת לעומק העניין לפני הרבה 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 שנים. כבר לא זוכר, אולי ארבעים שנים. אז יום אחד נסעתי ואני שמעתי אפילו, אני לא זוכר את השמות, זה איזה מראיין ברדיו אלא לשידור קלפן, אתה יודע מה זה קלפן? לשחק בקלפים. טוב אני ידעתי, מי לא יודע שיש קלפים? הייתי רואה שכנים שלי בבית ים משחקים קלפים וזה וככה לא נגעתי בזה אף פעם, זה אף פעם עניין וכל העולם משחקים, פתאום זה קלפן מקצועי. מה זה קלפן מקצועי? משחקים על כסף גדול גדול. ואז פתאום נחשף לי עולם אחר, אתם שמעים הוא סיפר? הבן אדם הבא אדם הזה סיפר שהוא כבר אסף שמונה שנים בבית סוהר על קלפים. על קלפים. על לא קולי בית סוהר. הוא סיפר ככה יש מועדון של קלפנים ואתם יודעים מקום בו הם שחקים לאפים על כסף. נו no, טוב הכסף נגמר מה עושים שהכסף נגמר? יוצאים החוצה עושים גנבה חוזרים כסף נגמר יוצאים החוצה עושים גנבה <coughs> חוזרים <coughs> עד שכמובן <coughs> תופסים אותו. <coughs> הוא סיפר שפעם אחת הוא לא יצא מהמועדון הזה ארבעים יום וארבעים לילה יוצא החוצה עושה סנדוויץ' איזה לחם איזה משהו אוכל, יושן, נרדם קם, שחק, ככה, ככה הוא סיפר ואז כמובן תפסו אותו בסוף בגניבות במשפט, בצור חצי שנה, שנה, שנתיים, יש לו כבר שמונה שנים והוא סיפר שמתי שהוא בבית סוהר הוא מתפלל הלוואי שיחתכו לו את הידיים וכשאחרי תקופה ארוכה בבית סוהר הוא יוצא הוא מחליט, זהו! הוא לקלפי לא מתקרב איתה. עובר יום, הוא עושה את זה, בגוף רישום. יום, יומיים, שלוש, ארבע. פתאום פוגעים לחבר אחר, ואחר, אה, מה נשמע, מה שלומך, כבר יצאת, השתחררת, מתי יצאת? זה ארבעה ימים. וואלה, תבוא החבר'ה, ישמחו לראות אותך. אומר, אני לא מתקרב למועדון, לא תעזוב, רק תבוא תגיד שלום ותלך. טוב, בסדר. בא יום אחד שלום, מתחבקים, משתוקים, הוא לא, לא נוגע, לא נרבה. אמרו, עוד פעם, נכה, שלישי זה הביא הוא כבר אין. ככה הוא סיפר. זה עובר רוזי חוסל, תופסים אותו, שוב, הכל זה גניבות, מאיפה יש לו כסף. אז פתאום התחלתי להבין את הדברים האלה של הגר"א. כי בשכל אנושי לא מסוגל להבין, איזה ענה יש לבן אדם ללכת לשחק לפים. זה שם קלף ככה, זה קלף זה ניצח את זה, זה לא ניצח את זה, לקרקע זה, אני לא מבין. אז כשראיתי את עבירי הגרעה, אני הבנתי. מאחר וזה עבירה, משחק בקובייה הרי זה גם עבירה. אז הוא יוצא כוחות טומאה. הכוחות טומאה הם בדיוק ממכרים כמו אלכוהול, כמו סמים, כמו כל דבר אחר. זה הפירוש של השון הרע, זה מה שהוא אומר הגרעה. זה מה שהוא אומר כאן הרמב״ם. בעל חימה, בעל מחשבה רע מה זה בעל מחשבה? אם בן אדם, הוא, הוא, הוא כל היום חושב מחשבות רעות. מכל סוג. מכל סוג. זה ממכר. יום אחד לפני הרבה שנים באתי לארצות הברית ואני הלכתי אצל אנשים בבית, בא אצל בידי בבית, יושב, ואותו מנורי טלוויזיה שם בבית שלי. ואני רואה בוקסים, הגוף, בקור, זה... שאלתי אותו, מה זה, יש היום איזה תחרות, איזה גביע, איזה משהו? הוא אמר לי, לא. אמרתי, אז מה זה מה שקרה, סליחה? אמרו לי, זה ערוץ שכל היום יש בוקסים. הם אספו תמונות, סרטים מכל המקומות, מכל הזה, ועשרים וארבע שעות, שם זה הסרטים על איזה רק זה. אמרתי לו, אז בשביל מה זה טוב? אמרו לי מה זה? אני מסתכל, אני נהנה מזה. מה פשר הדבר? מילא אני מבין את האחרון, התשובה היא זאת. יש בן אדם בלב רוע. רוע. אז בן אדם טבעי, אני, אני לא יכול להסתכל בשביל אדם ראש לשני. או לתת לו בוקסים, ודם קר, ולהשכיב אותו. אני סיבבתי את הראש, לא יכולתי לשבת להסתכל. סיבבתי את הראש, לשבת עם הגב לזה. זה צמרר אותי אבל הבן אדם הזה לא הוא ככה מסתכל מה זה אומר למעשה הוא רוצה להרביץ לאחרים יש לו בפנים הרבה רוע הרבה סאדיזם אבל הוא לא עושה את זה כי ישבור לו את העצמות וגם אם הוא איש חזק ירחו אותו לבית סוהר זה ייגמר מהר כרגע ברמה הפסיכולוגית הוא חווה את זה הוא מזדהה עם זה הוא חי עם זה הרע שבו אוכל, הרע שבו אוכל רע, זה שמרביצים זה האוכל שלו וככה כמובן אצל אנשים טובים, הטוב, מצווה גוררת מצווה המצווה גוררת מצווה זה שבן אדם אוהב לעזור, אוהב לעשות חסד, אוהב לגמול חסד וכדומה אומר הרמב״ם זה בא למחשבה רע הוא נכנס למצב של, אה, יש לו הנאה במחשבות הרעות. איזה הנאה? מלא מעשים רעים אני מבין. יש כאן מערכת מוטורית של עצבים, של... מה יש בה הנאה רע? אומר הרמב״ם, יש ועוד איך יש. כי מאחר ומחשבה רעה היא לא טובה, אז היא יוצאת אצל האדם מין ואקום של רע שרוצה עוד ועוד ועוד. וזה מאוד קשה לצאת מזה. זה מה שרמבו אומר, חמישה דברים מעכבים אותם את התשובה. העושה אותם יימשך אחריהם תמיד והם קשים לפרוש מהם. לפיכך צריך האדם להיזהר מהם שמא ידבק מהם. תמיד שואלים אותי נשים חילונים, למה אין לכם אתם טלוויזיה? למה? צועקים, מה הבעיה? זאת הבעיה. חושבים שלעשות רע זה רק בידיים, להרוג או כל עבירות אחרות להרביץ, זה לא נכון. הדבר הוא רע בעצמותו. לכן אומר הפסוק כואבי השם שנאו רע. כמו שבן אדם שונא ריח רע פיזי, אף אדם לא דוחף את הראש שלו לתוך פח אשפה. הוא סולד, עובר למדרכה השנייה. גם למעשים של בן אדם מז'ריח טוב או רע, וזה ריח שהנשמה מריחה. אוהבי ה' רע. ולהפך הרשעים אוהבים את הרע. הם אוהבים את הרע במקום סיפוק. לא משנה לכן אנחנו מבינים רק את הסמים ואת האלכוהול אבל זה לא נכון. כל פעולה שבן אדם עושה יש לה תוצר רוחני. אז כמו שהצדיקים שונאים את הרע, הרשעים אוהבים את הרע כמו שהצדיקים אוהבים את הטוב, הרשעים שונאים את הטוב, תדעו לכם. שונאים. לא יכולים לסבול את זה. וזה יסביר לכם תופעה. אין כמעט בן אדם שאני לא פגש אותו ומנסה לו, תשמע, תבוא לשבת, תראה פעם, ואולי גם אתם ניסיתם עם מורים, חברים והכול, ואתם רואים נעילה. לא מוכן. מה קרה? למה לא? לטיילה תסע לפיליפינים, לקנדה, מה, מה קרה? ואני יש לי מעשים ועובדות עם אנשים שהגיעו עד כאן בערב שבת פתאום תפסו קריזה, סיבו את ההגה וברחו כמו שהייתה כאן הפצצה לא יכול להיות כאן הם צרחו, אני לא יכול להיות כאן ופתחו במנוסה אין לזה הסבר לא שכלי, אפילו לא פסיכולוגי אבל רוחני יש הוא לא יכול לסבול את הקדושה כמו שהצדיק הוא לא יכול לסבול את הטהרה אנחנו חיים בעולם גשמי, זה עולם אפיקורסי, זאת אומרת אתה חושב שרק מה שאתה רואה קיים, מה שאתה לא רואה ולא יכול למשש, זאת התפיסה האריסטוטלית, זה לא נכון, יש בדיוק עולם רוחני, בעל פקטורים דומים, ואז הבן אדם הוא שקוע בזה, זה לא נותן לו לחזור בתשובה, זה לא נותן לו כמו שמגנט תופס את הברזל, או כל מיני ישויות אחרות תופסות ומצמידות דברים ברמה כימיקלית, ברמה פיזיקלית, יש הרבה כוחות בעולם. הכוח אומרים עכשיו זה מה שמסביר הרמב"ם, זה מעכב את התשובה. ואדם חושב, אז מה אני מדבר לשון הרע? אז בגלל זה אני לא יכול לעזור בתשובה? לא. אתה יש לך מקל בגלגלים, ברור לי דיבי. והרע הזה מחזיק אותך. בגלל שהרע הזה יודע שאם אתה תחזור בתשובה, תפסיק לדבר <coughs> לשון הרע, הוא לא ייתן לך. הוא נעל אותך, סנדל אותך. זה קשה מזה לפרוש. ולכן כשאתם רואים את ההוא, את ההיא, את האם, הוא לא חוזר בתשובה. וכשאתה אומר, אותי כל זה, מה, צפו לך את המוח, למה לא חוזר בתשובה? כי כן, אני לא רוצה. יש לו טעות, הוא לא יכול. לא שהוא לא רוצה, הוא לא יכול. הוא קשור בחבל הטבור, למה? זה לאכילות, זה לשון הרע, או לכל מיני דברים. עוגן בטומאה. יש לו עוגן בטומאה, הוא לא יכול לצאת. זה מה שהרמב״ם חידש כאן. כמו שיש עוגנים פיזיקליים, יש עוגנים נגטיביים רוחניים. חמישה דברים העושה אותם יימשך אחריהם תמיד והם קשים לפרוש מהם לפיכך צריך אדם להיזהר מהם שמא ידבק בהם כמו שאנחנו נזהרים עם מחלה מדבקת או מכל מיני דברים והם כולם דעות רעות עד מאוד אם כן למדנו עוד קטע בעניינים של התשובה בזמן של ערב ראש השנה שכולנו מצווים להתחזק ולהשקיע ראש במחשבה בהתחברות אל עולם התשובה.